דחלו. דחלו, יאל, דח! דח ימינה!
חזק, יופי, חזק, חזק. יפה, פתח. שלום! יאי, יאי, איזה פסצית הזה גול! אהלן מרטי! אה, הוא דורס. לא! לכו קדימה, מרטי! לך קדימה, דניאל! לך קדימה, מרטי! קדימה! לך קדימה, דניאל! זהו, פשוט, פשוט. יותר גבוה, יותר יפה, יותר חזק. יותר לרוץ, טוב אלוני, טוב אלוני. תכנס. ולנצח במשחק. מכל ארבע, רובר שמיים. אלוני, לאט, אוף. טוב, אוי, טוב. ריבאונד, לא צריך! יאללה, אלוני. טוב מאוד, טוב אלוני. I keep it so fresh on the microphone. I like no interruption when the game is on. I like slam dunk. My favorite play is the alley-oop. I like the pick and roll. I like the give and go. And it's basketball.